והזוכה בפרס סרט האנימציה הקצר הוא הציפור שרצתה. תודה רבה. בשביל לא לשכוח אף אחד. מתן צנגאוקר, אבינתן אור, רן גווילי, אריאל קוניו, דוד קוניו, רום ברסלבסקי, איתן הורן, ענבר היימן, צונתיה אוקרפרי, איתן מור, אוריאל ברוך, אלון אהל, בר קופרשטיין, אלקנה בוחפוט, דרור אור, יוסף חיים אוחנה, איתן לוי, טל חיימי, גיא אילוז, גיא גלבוע דלל, אביתר דוד, רונן אנגל, מקסים הרקין, מתן אנגרסט, שר ברוך, תמיר אדר, ביפין ג'ושי, ג'ושוע לואיטו מולל, יוסי שרעבי, עמרי מירן, סגב חלפון, אמירם קופר, ליאור רודאיף, עומר ניוטרה, תמיר נמרודי, אריה זלמן זלמנוביץ', דניאל פרץ, מוחמד אל-אטרש, גלי ברמן, זיו ברמן, סודיסיאק רינטלק, איתי חן, אליהו מרגלית, נמרוד כהן, עוז דניאל, מני גודרד, אסף חממי, הדר גולדין.